טוב, שלום לכם, ערב טוב. אנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו של הרצאות בפסיכואנליזה. היום תשמעו את ההרצאה השנייה בסדרה. דרך אגב, אני שמי רז אבן, אני יושב ראש האגודה לפסיכותרפיה פסיכואנליטית. זו סדרה שאנחנו מרצים פעם בחודש, בימי חמישי. ההרצאה היום תדבר על הנושא של התמודדות עם אבל, ובעיקר באוריינטציה של פסיכולוגית העצמי. המרצה הוא דוקטור שי שלקס, שהוא היה יושב ראש האגודה לפני כמה שנים, ועכשיו הוא חזר לתת לנו את ההרצאה. שי הוא פסיכולוג קליני, הוא פסיכואנליטיקאי, הוא פסיכואנליטיקאי מנחה בחברה הפסיכואנליטית בירושלים, זו חברה ירושלמית. הוא עובד בפרקטיקה פרטית, ועבור מרכז אלה להתמודדות נפשית עם אובדן. טוב, שי, אתה מוזמן, וכמו שאתם רואים היום ההרצאה מוקלטת, והיא תופיע אחרי זה, אפשר גם לראות אותה מוקלטת. ערב טוב רז, ערב טוב לכולם, לא שומעים? שומעים. ותודה על ההזמנה, אכן נעים להיות פה, עם נוסטלגיה גם. במאמרו אבל ומלנכוליה עוסק פרויד לראשונה בתגובה התוך נפשית לאובדן, כשהאובדן יכול להיות ממשי או סמלי מדומיין, כלומר אובדן של אובייקט אהוב, מדינה, בית, אידיאל, אהבה ועוד. מדובר בחוויות של עצב עמוק, תשישות, התרוקנות. האבל מושך את האנרגיה הנפשית זמנית מהעולם הסובב, מטעין בהטענת יתר את הזיכרונות מהאובייקט האבוד. ניתן לומר שהאבל כופה בין שחרור להחזקה באובייקט. הוא מחיה את המת בתוך נפשו על ידי אחיזה עיקשת בכל בדל זיכרון שלו ושל הקשר איתו. שומר למת את מקומו הקבוע ליד השולחן, מבקר את קברו, משוחח איתו, חולם עליו ומהרהר בכל הרגעים המיוחדים והעצובים שנחוו עם המת בחייו וסביב מותו. בתחילת המאמר פרויד מבחין בין אבל למלנכוליה. איש לא עוזב בקלות, הוא כותב, מושקעות ליבידינלית שהתעצמה חיים שלמים באלף קשרים, זה הביטוי שלו, אפילו לא כשמופיע אובייקט חלופי אפשרי בחיי האבל. אולם עם חלוף הזמן, בתהליך מייסר אך נורמלי שאותו מכנה פרויד עבודת האבל, כשהאני מאומת עם הבחירה בין הצטרפות לגורל המת או בחירה בחיים, ונוכח שלל הסיפוקים הנרקיסיסטיים שעצם ההיות בחיים מספק, האבל מקבל את המציאות, מושך את האנרגיה מהאובייקט שאיננו, משחרר אנרגיה לקשרים חדשים. לעומת זאת במלנכוליה, בלא בהכרח ברור מה עבד ועל מה המלנכולי מתאבל, האבל מתוך רגשות אמביוולנטיים של אהבה ושנאה כלפי האובייקט האבוד, מסרב לשחררו ומחדיר אותו כאינטרויקט לתוך האני, כששלל האשמות שלו וזעמו כלפיו מופנה עכשיו כלפי העצמי. ובכן, לפי פרויד, כדי לשוב ולאהוב על האבל, למשוך את האהבה מהאובייקט האבוד, וזו להבנתו עבודת האבל הנורמלית. עם זאת, אפילו כבר במאמר זה עצמו הוא מכיר כאדם, לעומת כתיאורטיקן, בעובדה שייתכן שאהבה לא תעבור לעולם דקסטקסיס מלא. ובמכתב התנחומים לידידו הפסיכואנליטיקאי פרופסור בינצוונגר ששקל בן, הוא מציין שהוא עצמו ממאן להתנחם על מות ביתו סופי. למרות שאנחנו יודעים שאחרי אובדן שכזה האבל החריף יחלוף, אנחנו גם יודעים שנוותר ללא נחמה ולא נמצא תחליף. מה שלא ימלא את הפער, גם אם יתמלא לחלוטין, זה ימשיך להיות משהו אחר. ולמעשה, אומר פרויד, כך צריך להיות. זו הדרך היחידה להתמיד באהבה שעליה אנחנו לא רוצים לוותר. אנו רואים אם כך פער בין חשיבתו המדעית המבוטט במפורש של פרויד במאמרו זה, לבין עמדתו הרגשית והאנושית, לה נמצא ביטויים לעתים עקיפים במקומות שונים כמו זה שצוין לאל. ייתכן שהוא בחר להסתיר, אפילו מעצמו אולי, את ההשפעה העמוקה והמטלטלת שהייתה לאובדנים בחייו
על אישיותו וגם על עבודתו, ואף נתלקר לה מסיבות שונות. כמו למשל החשש לצבוע את הפסיכואנליזה בצבע רגשי ובלתי רציונלי. חוקרים שונים בכמה מחקרים מרתקים מצביעים על ההשפעה העמוקה והלא מודעת לרוב, שהיו לאובדנים בחיי פרויד על כתיבתו ועל התפתחות חשיבתו. השפעה מסבירה אולי את המתח בין תפיסתו המודעת, התיאורטית, הרציונלית, המשתיתה את התהליך על תיאוריית הדחף, ואף נמנעת במידה רבה מלייחס למוות או לאובדן חשיבות רבה מדי על חיי האדם ועל חייו שלו, לבין תפניות מרתקות ומפתיעות בהתפתחות חשיבתו וכתיבתו, העשויות לנבוע מההשפעה חתרנית והלא תמיד מודעת של אובדנים ומוות על נפשו שלו. האובדן המשמעותי הראשון בחייו היה מות אחיו התינוק יוליוס בגיל 7 חודשים, כשזיגמונד היה בן 23 חודשים. אולי כפועל יוצא מרצונו לבסס את מקומו המרכזי של התסביך האידיפלי בהתפתחות האנושית, הוא קבע שההשפעה המכרעת על כוח היצירה שלו הייתה האהבה הדדית הגדולה בינו כבן בכור לאמו הצעירה עמליה. אמנם לא ניתן לדעת בוודאות איך היו היחסים במשפחת פרויד, אבל ניתן להניח שאישה צעירה, מוטשת מהריונות מרובים, עוני ואבל על מותו של תינוק, הייתה כנראה אם פחות אידיאלית מהתיאור הרומנטי של פרויד. חוויית האבל הגדולה הבאה שלו הייתה מות אביו יעקב בגיל 81. תגובתו למות אביו הייתה חריפה מהמקובל לאדם בגיל העמידה נוכח מות אביו המבוגר. בדרך תת-הכרתית מסתורית, מותו של הזקן השפיע עליי עמוקות. אני מרגיש עקור לחלוטין. פרויד התרכז במוות כמעורר יריבות אדיפלית, ובניצחונו של השורד ביריבות הזאת מתוך התגוננות, כדי להסוות את תחושת האובדן העמוקה בעקבות האבל. הוא הדגיש את היריבות על חשבון האובדן הרגשי, לא רק בתיאור תגובתו למות אביו, אלא גם בספרו מעבר לעיקרון העונג, בו תיאר את משחקי ההיפרדות והשלידה של נכדו ארנסט, לפני מות אמו סופי פרויד ואחריו. ב-1917, שכתב את אבל ומלנקולי, עדיין לא סבל משני האובדנים המשמעותיים שרדפו אותו כל שארית חייו, מות ביתו השנייה סופי בגיל 27, ומות בנה הצעיר ונכדו האהוב היינלה, כשזה היה בן 4. חוויות אלה השפיעו רבות על כתיבתו. למשל, סופי מתה כשהשלים את מעבר לעיקרון העונג, ולאחר מותה ביקש מחבריו שבמקרה הצורך יעידו בשבועה שראו את הטיוטה שנכתבה לפני מותה. אולם המונח תנתוס מופיע במכתבי פרויד רק שבוע לאחר מותה של סופי, 13 שנה לאחר מותה, כשפרויד טיפל בהילדה דוליטל, הוא אמר לה שהייתה לו סיבה טובה לזכור את מגפת השפעת בסוף מלחמת העולם הראשונה, שכן ביתו האהובה מתה בה. ואז הוא אמר להילדה, היא כאן, והראה לה תליון עם דיוקנה שנשא על שרשרת בשעונו. הכרתו דה פקטו, שהאבל ישמור תמיד על קשר מתמשך לאובייקט האבוד, ושאני בנוי למעשה מההזדהויות השונות, מעולם לא גרמה לו לשנות רשמית את התיאוריה שלו. הוא חזר לנושא האבל במאמרו על החלוף, On Transience, בזמן טיול בטבע חבריו, ייתכן שמדובר במשורר רילקה ובאהובתו של זה, לו אנדריאס סלומה, ביטאו קושי לסמוח ביפי הטבע, מאחר ושאם בו החורף יחלוף מהעולם, כמו כל היופי האנושי והיצירות האנושיות. לדעת פרויד, דווקא הראיות הדברים, היותם בני חלוף, מגבילה את אפשרותנו להנות מהם, ולפיכך מעלה את ערכם. דווקא קוצר חיי האדם מוסיף לקסמם. בניגוד לאינטואיציה שלנו, סבור פרויד, מהווה האבל חידה. מדוע הליבידו המשוחרר לחופשי עם אובדן האובייקט מתעקש להיחס בו ולגרום לכאב רב כל כך? במאמרו עקבות סימפטומים וחרדה הוא אומר שהפרידה כואבת כל כך, בגלל שהליבידו שהיה מושקע באובייקט האבוד כבר אינו מוצא לו פורקן ומצטבר בנפש, עד שימצא אובייקט חדש שיוכל להיות מופנה אליו ולעבור דקטקסיס. במאמרו העני והסתמי הוא קובע שהילד האידיפלי מתמודד עם אובדן אובייקט האהבה שעליו נאלץ לוותר באמצעות הפנמתו, תהליך האחראי להיווצרות אופיו בכלל והסופר-אגו, העני העליון שלו בפרט. במה שמכונה בספרות מונח יחסי האובייקט הראשון שנכנס לשיח הפסיכואנליטי, מסביר פרויד שהאובייקטים אהובים
הופכים לחלק מעצמיותו של האבל, וכך מתאפשרת בסופו של דבר ההשתחררות מהם. ואתה רואה פרויד בהזדהות, אותה קינה 8 שנים מוקדם יותר מרכיב מהותי בהפרעה המלנכולית, תוך הנגדה לעבודת האבל הנורמלית, תהליך נורמלי ואף חיוני, ולמעשה זה התנאי היחיד בו הסתמי יכול לוותר על האובייקטים שלו. וכאן הוא אומר משפט הנשמע לי קריטי להרצאה זו. אופיו של האני מופק מקטקסיסים נטושים ומכיל את ההיסטוריה של אותן בחירות אובייקט. להבנתי, ייתכן שמילים אלה מסמנות מפנה או פן אחר בחשיבתו. לא עוד תפיסה של מערכת נפשית סגורה ומבודדת, ואדם המהווה סירה בודדה בלב ים סוער, התר אחר ספינה חדשה להיאחז בה כדי לשרוד. אלא מסתמנת כאן תמונה של רקמה אנושית חיה, של אדם הבנוי מסך ההזדהויות שלו, הנושא בתוכו מעין DNA של אהוביו הנוכחים, כמו גם אלה האבודים. איך לעומת זאת, עלולה הזדהות כזו ליצור עבור אנשים מסוימים מלנכוליה? פרויד מייחס זאת כאמור ליחס אמביוולנטי לאובייקט, ולאגרסיה לא מודעת כלפיו. צילו של האובייקט נופל על האני, ואובדן אובייקט הופך במקרים כאלה לאובדן האני. מחשבותיו, כפי שביטא במה שנחשב למניפסט הרסמי שלו על אובדן ואבל, אבל ומלנכוליה, התקבעו במשך זמן רב בחשיבה הפסיכואנליטית. גישה זו המתבססת על תפיסת האדם כאובייקט חליפי, שתפקידו לספק דחפים, ורואה את החיים הנפשיים כמשהו פרטני, פרטי ומבודד. עולה בקנה אחד עם תפיסה מערבית פוזיטיביסטית של טבע האדם ובדידותו הבסיסית, תפיסה המאדירה את האינדיבידואליות והנפרדות. ב-61 נוסף לתפיסה סטנדרטית זו, הרעיון שמדובר בתהליך בעל בסיס מולד, הכולל שלבים מוגדרים ומזוהים. כמו גישתו של פרויד, גם רעיון זה קיבל מקום מרכזי ביותר, ובמשך שנים עסקו חוקרי אבל בזיהוי ובדיקת שלבים אלה. כתביה של קובלרוס קיבעו כמובן סופית את הרעיון, לפיו תהליך האבל מתפתח לפי פאזות מוגדרות וקבועות מראש, שמטרתן קונסרבטיבית ורסטורטטיבית, השבת נפש האדם האבל לשיווי המשקל הטרום מורבידי. כדי לחלץ את תיאוריית האבל מראייה דוגמטית, ולהבנתי במשתניה שיפוטית, כתהליך בעל בסיס פיזיולוגי, מבודד, קונסרבטיבי, צפוי, על אישי, ומהדיכוטומיזציה הפיזיקלית הפוזיטיביסטית שלה, חי מת, היקשרות שחרור, נורמלי, פתולוגי, למקום קרוב חוויה ועשיר יותר, הרי מושגי הסביבה והאובייקט המעברים של ויניקוט מהווים לדעתי תרומה קריטית בחשיבותה. הוא מדבר על סביבה מחזיקה אימהית הכרחית להתפתחותו התקינה של התינוק ושל עצמיותו. על האם להיות נוכחת ונעדרת במידה הנכונה לסייע לילד לפתח את היכולת להיות לבד. אותו חיבור עמוק לאם, הפרידות הלא טראומטיות ממנה, מאפשרים לילד לפתח חוויית עצמי. אובדנה הזמני נסבל בזכות יצירת ייצוג פנימי שלה. בעזרת אילוזיה ופנטזיה, התינוק מפתח חוויית נוכחות של האם גם בהיעדרה הפיזי. הוא מפתח מרחב משחקי שאינו הוא ואינו האם, שבו הוא עשוי להשתמש באובייקט מעברי, חפץ או צליל, חוויה חושית אחרת, כמייצג את הטיפול האימהי בו ואת החיבור בינם, בדיוק ברגעי היווצרות אותה נפרדות. בהקדמתו לספר משחק ומציאות מדגיש ויניקוט את הפרדוקסליות בשימושו של התינוק באובייקט המעברי. הוא מבקש מהקוראים לקבל את הפרדוקס, להיות סובלניים אליו, ולא לנסות לפתור אותו. הוא טוען שמדובר באזור חווייתי שלישי הנתרם הן מהמציאות החיצונית והן מהחוויה הפנימית. אזור מהווה אזור מנוחה מהצורך האנושי להבחין בין מציאות חיצונית לפנימית, ובה בעת לאפשר את היחסים בין השניים. כאן הוא מדבר על הדרישה המקובלת מהאדם להבחין במציאות ולקבלה, להבחין בין תפיסה לתפיסה אל-חושית וכו'. להבנתי, זו בדיוק הדרישה הנדרשת מהאדם במאמרו של פרויד אבל ומלנכוליה. דקטקסיס של האובייקט האבוד, תפיסה המחייבת דגש על ביסוס תפיסת המציאות של האובדן והכרה בריאליה של המוות דרך שחרור האני מעמדות ילדיות. אני סבור שבהתאם לדברי ויניקוט על אזור המעבר, הרי הקשר של האדם עם האובייקט האבוד מתקיים באזור חווייתי שלישי, הנטען הן על ידי המציאות החיצונית
והן על ידי המציאות הפנימית, אזור של מנוחה מהמאבק להפריד ביניהם, בין המציאות החיצונית שקובעת כי האהוב מת ואיננו, לבין מציאות פנימית בה האהוב חי ונוכח, כך שבאזור השלישי האהוב בא בעת מת ובא בעת נוכח וחי, ואל לו לאזור הזה להיות מאותגר. דברי ויניקוט תואמים לדעתי להפליא את דבריה של אורסולה בולבי לאחר מות בעלה ג'ון. במקום לחוש מרוסקת חשתי לפתע מנוחמת. ג'ון היה ספון בליבי, וידעתי שאוכל לשאת אותו איתי עד סוף חיי. אני חווה מעין חברותה מתמשכת, אינני בודדה עוד לעולם. אינני מבינה איך או למה, אבל אני רואה בכך מתנה נפלאה מאלוהים. אני יודעת שזה יתמיד, כי כשאימי האהובה נפטרה לפני 12 שנה בגיל 88, אותו דבר עצמו התרחש. כל חיי פחדתי לאבד אותה, והנה כשמתה, חוויתי אותה שוכנת לבטח בליבי וחופשייה, חופשייה מסבל הזקנה. שני אנשים שפחדתי יותר מכל לאבד אינם אבודים לי. ג'ון בא בעת פרח לעולם של חירות מוחלטת, יחד עם הרוחות, הים, הגבעות והפרחים, והצטמק לממדי ליבי. כמו אורסולה, אבלים רבים חשים בנוכחות המת, מאמינים בהשפעתו המתמשכת על חייהם, וחשים שיפנימו תכונות ומאפיינים שלו. רבים חווים זאת כמקור של נחמה והעצמה, שמלווה אותם עשרות בשנים, כפי שמוגנסון כותב, בקבלת פניהן של הרוחות, האבלים עשויים לא להיות רדופים עוד על ידן. ברוח דמה לוולד במאמרו המפורסם כותב, אלה המכירים רוחות רפאים, מספרים לנו שהללו כמהים להשתחרר מחיי הרפאים שלהם ולזכות במנוחה כאבות קדמונים. ככאלה, חייהם יכולים להתמיד בדורות העכשוויים, בעוד שכרוחות, נכפה עליהם לרדוף את הדורות העכשוויים בחיי הצללים שלהם. נראה שתהליך האבל מאפשר לשמר קשר פנימי לאובייקט האהוב והאבוד, ובה בעת להותיר מקום להשקעת אנרגיה באובייקטים אהובים חדשים, ובפעילויות ותחומי עניין חדשים. יחסי אובייקט תקינים מאפשרים לחוות רוגע, קומפטנטיות וזהות מחוזקת ובהירה. בעוד תיאוריות פסיכואנליטיות קלאסיות, ופרויד כחלוץ בראשן, מעניקות עושר של דרכים להתבונן בנפש האדם, ולחקור את המידה באובדן פוגם בזהות האדם או מתמירו, ייתכן שאין בהן די להעניק הסבר אוניברסלי, כיצד אבל, אובדן וטראומה נחווים. פרספקטיבה פוסט-מודרנית מאתגרת את הגישות הקלאסיות לאבל, וגורסות שאין צורה אחידה או שלבים קבועים של תהליך זה. חוקרים כמו נימאייר מצאו שאנשים אבלים מהווים משתתפים פעילים בתהליך כשזה מעניק להם הזדמנות ליצור נרטיב חדש אודות המת והמוות ומשמעותו. אנשים יוצרים משמעויות מגוונות מאוד, אישיות, משפחתיות, תרבותיות, סומטיות, ותהליך האבל הוא תהליך מתמשך של יצירת משמעות, ומכאן גם של יצירת תפקידים חדשים, הסתגלויות חדשות והנחות חדשות ביחס למת. מחברים רבים עוסקים בהפנמת האובייקט האבוד כתהליך בעל פוטנציאל של התמרה והעשרה בחיי האבל. תהליך האבל דורש את היכולת לשמר ייצוג פנימי של המת, כשזה והיחסים איתו ממשיכים להתהוות ולהשתנות. כפי שמאלר ושותפיה מפרטים, התפתחותם הנפשית של ילדים נתמכת בהתמודדותם עם הפרידה הבלתי נמנעת מהאם, כשהפנמתה הגוברת מאפשרת את תהליך הספרציה אינדיבידואציה. אובדנים הם חלק בלתי נמנע מחיינו, תהליך המתמשך כל החיים, תוך בנייה והתמרה של האישיות. יחסי אובייקט מופנמים אלה עשויים להעניק רוגע, לסייע לפתור מצוקות וקשיים, ומאפשרים לאבל לסרטט את זהותו על רקע מערכת יחסיו עם האובייקט האבוד. לא פעם, עשוי תהליך זה להוות מקור העשרה לאדם. האבל לומד דרכים חדשות של התמודדות וחיים, ועשוי לחוות צמיחה קיומית ונפשית וחוויה חדשה של עמידות. ראייה קונסטרוקטיביסטית רואה את האדם כמורכב מסלפי, מעצמיים שונים, כשאבל נורמלי כולל תמיד ראיות משתנות ומגוונות של המת. אין דרך נכונה או לא נכונה להתאבל. אין מגבלת זמן על התהליך. האבל לא חייב דווקא להיות מעובד או פטור. יחסם של מרבית האבלים למת שלהם כולל מרכיבים של טוב ושל רע, חלקים אהובים או אוהבים
וחלקים שנואים שונאים. ראייה מרכזית בתפיסה המודרנית של אבל היא ראייה דו-מסלולית. הסתגלות ארוכת טווח לאובדן תובעת מהאבל לנוע, הלוך ושוב, בין חוויית האבל מחד לבין התקיימות וחיים מאידך. גישה זו, הרואה במוות לא משהו שיש להתגבר עליו, אלא הזדמנות ליצור משמעויות חדשות, מתכללת את המוות אל תוך החיים. גישה זו מקובלת בתרבויות לא מערביות רבות. שם תהליך האבל מתבסס על interconnectedness ולא על דקטקסיס, היפרדות ואוטונומיה. רובין, מלקינסון וויטסטון ממחוזותינו חוקרים היבטים שונים של טיפול באבל ובאבלים מבעד לפרספקטיבה של מודל דו-מסלולי, המדגיש את המשמעות של שילוב ראיית התפקוד הביולוגי, פסיכולוגי, חברתי, יחד עם זו הבוחנת את טבע הקשר עם המנוח, לאחר שעבר טרנספורמציה בעקבות אובדן. בהקשר של ההרצאה הנוכחית אדגיש מוקד זה בחשיבתם, המתייחס להמשכיות הקשר עם האדם שעבד גם לאחר האובדן, ולטרנספורמציות בקשר זה. הם מדגישים כי לאחר האובדן הקשר עם האדם שעבד ממשיך להתקיים בלב ובתודעה של האבל. ההסתגלות למצב זה דורשת זמן ועלולה להיות מכאיבה מאוד. המחברים מניחים את מסלול היחסים המתמשכים עם הנפטר, בניגוד לתפיסה הפרוידיאנית של ניתוק מההשקעה רגשית במת, כהנחת יסוד מובנת מאליה, ורוח הרצאה זו מותאמת להנחתם. מרבית התרבויות, מחוץ לפרספקטיבה שלנו, רואות את מטרת האבל כשמירה על חוויית קשר רוחני עם המת. גם ישיבת השבעה בתרבות שלנו משמשת לאזכור חברתי של המת, ומעין התאספות סביבו ועם הזיכרונות ממנו, וכך גם אמירת הקדיש היומיומית במשך שנה לאחר הפטירה. האלגנטיות והפשטות בהבנתו של פרויד את תהליך האבל, כמו גם הדיוק בתיאורו את מרכיביו, אינם ניתנים להכחשה. יחד עם זאת, כבר במאמרו אבל ומלנכוליה נראה שהוא היה מודע למגבלות של הבנתו את התהליך. הוא מביע תחושה שלא פשוט להבין, במושגי הגישה הכלכלית, האקונומית, את הכאב יוצא הדופן הכרוך בהיענות לצו המציאות ולדקטקסיס של האובייקט האבוד. ייתכן שהמודל אכן לא הצליח להסביר לעומק את החוויה האפקטיבית, הרגשית, הקשה, נוכח שכול. אני סבור שייתכן ופסיכולוגיית העצמי מיטיבה לגעת במקורות של מצוקה קשה זו ובמצבו המנטלי הייחודי של האבל, והדגש שאותו היא שמה על שבר בעצמי ואיחויו, מספק מימד חיוני ביותר, הן להבנה והן לטיפול במצוקה זו. להבנתי, ייחודיות ההתייחסות של פסיכולוגיית העצמי לאובדן ואבל, תמונה בכך שהיא מתייחסת לאובדן לא רק בהקשר של היחסים עם הזולת כבפרספקטיבת יחסי האובייקט, אלא בשני ממדים שאינם קשורים ליחסי אובייקט, בערעורו ובשיקומו של העצמי נוכח האובדן, ובערעור היכולת לקבל את חלופיות החיים. קורט אינו רואה בהכרח בהתערערות העצמי ביטוי לפתולוגיה, אלא תגובה נוכח התרחשויות מערערות. מטרת התהליך של האבל לפי גישה זו היא שיקום העצמי שהתערער, השבת לכידותו. דגש זה מחייב הבנה של תהליך צמיחת העצמי ושימור הלכידות שלו. פסיכולוגיות העצמי עוסקת במהותה בתפקיד הקריטי של זולתי עצמי נוכח צורכי העצמי, ובתפקוד הקריטי של חוויות זולת עצמי בהקשר לצרכים אלה. בהמשך קונו צרכים אלה צורכי זולת עצמי. צורכי העצמי זוהו על ידי קורט כצורות של נרקיסיזם, המתהוות בהמשך לשלב הנרקיסיזם הראשוני. במובן זה, האובייקט אינו המושא של הדחף, או האפקט כנגזרת שלו, אלא ישות האמורה לזהות את צורך העצמי ולספק מענה מותאם מלא או חלקי לצורך זה. כך, אם הענות לצורך ותסכולו האופטימלי הבלתי נמנע, נוצרת חוויית זולת עצמי, המהווה חוליה בבניית העצמי. הצטברות חוויות אלה מוליכה להתהוות עצמי קוהסיבי, איתן והרמוני. במקום בו פרויד ראה את התפתחות האדם כתהליך המוביל מנרקיסיזם לאהבת אובייקט, תהליך המעוגן באנרגיה יצרית, הציע קורט שני קווי התפתחות מקבילים, כיסוד הבסיסי ביותר להתפתחות האישיות. קו זה מעוגן באנרגיה נרקיסיסטית שאינה מתחלפת לאנרגיה יצרית, אלא קשורה תמיד לעצמי. הוא עוסק בחוויית הפונקציה של האובייקטים עבור האדם, בקיומם עבורו בהקשר לצרכים המתעוררים בו במצבי עצמי מסוימים.
קורט התמקד אם כן בעצמי, באיתנותו, יציבותו, ובגורמים שמתחזקים אותו מחד, ובטלטלות המאיימות עליו ומחלישות ומפרקות אותו מאידך, ובכוחות המאפשרים את שיקומו ואיחויו. כוחות אלה הם חוויות זולת עצמי, המסופקות לרוב על ידי סביבה אנושית, בעיקר על ידי אחרים משמעותיים, ולעיתים על ידי סביבה לא אנושית, תרבות, טבע וכדומה. להבנתי פרספקטיבה זו, סביב אובדן ואבל, מתמקדת בערעור העצמי נוכח אובדנם של זולתי עצמי משמעותיים, ובתהליך שיקום העצמי, המחייב כפי שאני אפרט נוכחות של זולת עצמי ייחודי למצב זה. הבנה אמפתית עמוקה של פונקציית הזולת עצמי שהאובייקט שעבד מילא עבור הסובייקט, בעיקר בהקשר של הממד הארכאי שלה, ושל התעררות היכולת לקבל את חלופיות החיים. קורט מוסיף ממד לא אובייקטלית לאירוע האובדן, הנחכת המוות. המרכיב המערער בהנחכת המוות בחיי האדם הוא ההיחשפות המטלטלת לחלופיות הקיום האנושי. במאמרו חשוב על צורות והתמרות של נרקיסיזם הוא כותב שגילויה של חלופיות הקיום האנושי מהווה פגיעה משמעותית, הן בפנטזיית העצמי הגרנדיוזי והן בפנטזיית העולם השומר והמגונן מכל רע, דיוקן האורי המועדר. הוא דן ביחס האדם למוות בהקשר התפתחותי. להבנתו היכולת המתפתחת לקבל את חלופיות החיים היא הישג התפתחותי המבטא הוויה של עצמיות מורחבת ושנרקיסיזם מותמר. היכולת להתמודד עם המציאות של פרידות ומוות כחלק מהחיים מבוססת על התפתחות נרקיסיסטית ייחודית המביאה את האדם לחוות את היקום כחלק ממנו ואת עצמו כחלק מהיקום. כך מקבל היקום איכויות של זולת עצמי שאימו ניתן להתמזג. וגם ביותו חלק מאיתנו, מתאפשר לנו ליטול חלק בהוויה על אישית, על זמנית, כשהמוות אינו נחווה עוד כמחיקת העצמיות. קאות סבור שיכולת זו היא אולי ההישג הנפשי הגדול ביותר של האדם. הוא מצטט את גוטה, הטוען שרק על ידי קבלת המוות יכול האדם למצות את החיים, ואת פרויד במאמרו על דברים בני חלוף שציינתו, בו פרויד טוען שחלופיות אינה גורעת מערכו של האהוב או של האידיאל, אלא אפילו מוסיפה לכך. אולם קורט סבור שיכולת זו אינה מושתתת, כפי שסבר פרויד, על היגיון בוגר ועל ניצחון האובייקטיביות על דרישות הנרקיסיזם, אלא על אותו חיבור ליקום המאפשר התעלות על גבולות הקיום האנושי. את שורשי קבלת החלופיות רואה קורט בחיבור הראשוני לאם, בהזדהותו הראשונית של התינוק איתה. בדיוק כשם שהאמפתיה הראשונית של הילד עם אמו היא המקדימה ליכולתו של המבוגר להיות אמפתי, כך גם זהותו הראשונית איתה חייבת להיחשב מקדימתה של התרחבות העצמי מאוחר יותר בחיים, כשמופיעה הכרה בסופיות הקיום האינדיבידואלי. החוויה הקדמונית את האם נזכרת במרכאות על ידי אנשים רבים בצורה של הדהודים עמומים המתרחשים מעת לעת והמוכרים במונח רגשות אוקיאניים. ההישג של היסט האחיזה הנרקיסיסטית מעצמי, אל מושג של השתתפות בקיום על אינדיבידואלי חסר זמן, יש לראות בו גם דבר שנקבע מראש גנטית על ידי הזדהותו הראשונית של הילד עם אמו. סוף ציטוט. קורט טוען שקבלת החלופיות שלנו עצמנו, של העצמי שלנו, המוטען כל כך בליבידיו נרקיסיסטי, קשה אף שבעתיים. יחד עם זאת הוא טוען, שמותו של האדם הטרגי אינה כפי שפרויד סבר נוגד את חייו. נהפוך הוא. המוות מהווה חלק אינטגרלי מעקומת החיים של העצמי. ובדימוי מרגש אותו ביטי זמן לא רב בטרם מותו שלו. הוא משווה זאת לחיי הורד. יש זרע, יש פריחה, יש כמילה, יש מוות. והדור הבא של הורדים תופס את מקומו. אני סבור שהאדם אינו חי במלואו, אם הוא לא חש אי שם עמוק בעצמותיו, מקצב נצחי זה של החיים. את ההגעה וההסתלקות האלה, בהן האדם אינו אלא חוליה בשרשרת. לא הייתי ולא היה, וזה לא מפריע לי. חוויית החיבור של האדם ליקום מאפשרת להבנתי חוויה פרדוקסלית ברוחו של ויניקוט, המחבקת בזרוע אחת את החלופיות, ובשנייה את האינסופיות והאלמותיות. חוויה זו מתאפשרת על בסיס ההכרה שהאהוב שעבד, כמו העצמי שעבד, אינו נעלם, אלא מתחבר למשהו שהוא גדול מאיתנו, וממשיך להיות ואף להתהוות,
ומעין מצב צבירה שונה על אישי ועל זמני, צרור בצרור החיים, אי שם ביקום ובליבנו. אני סבור שניתן וחשוב להכיל המשגות אלה על מהות ההתייחסות למותו של זולת משמעותי. את כאבי הגדול של האדם האבל, את הטלטלה והערעור של עצמיותו, ניתן לקשר אפוא לאובדן של חוויות זולת עצמי, ולנסיגה בהתמרה של הקבלה של חלופיות החיים. מטרת האבל היא השבת העצמי המעורער והפצוע. כשהשגת מטרה זו משולבת בשיקום היכולת לחיות בהשלמה עם חלופיות החיים, ובשיקום תשתיות הגרנדיוזיות והאידיאליזציה שנפגעו. כמה מחברים התעמקו בחקר נושא האבל מזווית ההסתכלות של פסיכולוגיית העצמי. כמה מחברים שבדיונם אודות אובדן ואבל מדגישים את הפגיעה הכואבת בעצמי כמרכיב מרכזי בתהליך. הוא מציין שילדים חווים אובדן של הורה כפצע נרקיסיסטי עמוק, סירוס, ובקרב ילדים כאלה ההורה האבוד עובר האדרה לדרגת המרכיב היקר ביותר בעצמי שלהם, מרכיב אבוד אותו יש למצוא מחדש. פארקס טוען שאובדנו של אדם הנחווה כמרכיב של העצמי, נחווה כאובדן של חלק מעצמי. אנשים אלה מתארים את כאבם במונחים יוצאי דופן בעוצמתן. קרביי נקראו מתוכי, פצע מחריד נקבע בתוכי, חור, חלל, תחושת שבריריות קשה, כל נגיעה בגופי עלולה יגרום לי להתפורר ועוד. גרינברג במאמר על אשמה ואבל טוען שאובדן האובייקט עלול להיחוות כמתקפה על עצמי, כאובדן חלק מעצמי, המסכן את לכידות העצמי גורם לכאב נפשי אז ועוד. אולמן וברדרס הכותבים על מצבים פוסט-טראומטיים, רואים בתסמונת הפוסט-טראומטית בראש וראשונה ביטוי לשבר קונטקסטואלי, הקשרי, שלעצמי בזיקה לזולתי העצמי שלו. להבנתם פגיעותו של האדם למצבים בעלי פוטנציאל טראומטי, נקבעת על ידי עמידה ביחסי הזולת שלו, זולת העצמי שלו, ארכיים. להבנתי ראייה זו רלוונטית גם לתהליך האבל. אובדנו של זולת עצמי, במיוחד כשהזיקה אליו היא ארכאית באופייה, או כשהאובדן מתרחש בשלב התפתחותי מוקדם ועדיין לא התרחשו די הפנמות ממירות. וביוחד כשאין בנמצא זולתי עצמי חלופיים, מהווה שבר הקשרי, קונטקסטואלי, העלול לגרום לפרגמנטציה ולו זמנית של העצמי. פרגמנטציה עלולה להתרחש באזורי עצמי שבריריים, להיחוות כירידה כואבת בערכה עצמית, כריקנות או דיכאון, וזאת במגוון עוצמות. מעין אוכות חרדתית ועד פניקה ופחדי מוות. הפרגמנטציה עלולה לפיקו ותתבטא גם בזעם נרקיסיסטי. על בסיס הבנה זו של חוויית האבל והסובייקט המתאבל, עולה השאלה בדבר מהות ההתייחסות וההתייצבות האופטימליות של הסביבה, הזולת בסיטואציה זו. לפיקו ובחשיבתו המאוחרת, הצורך בזולתי עצמי מבשיל, מתפתח ומשתנה לכל אורך החיים. הוא מציע לא לבלבל בין זולתי עצמי ארכיים לבין זולתי עצמי בשלים יותר, שכולם זקוקים להם להסתרדות פסיכולוגית מלידה ועד מוות. כאן הוא מטביע מונח שברצוני להתבסס עליו, צורכי עצמי, זולת עצמי מיוחדים. בניסיונו להדגמת מחשבה הזו, הוא מציין צורכי זולת עצמי התפתחותיים ייחודיים בשלבי חיים שונים, כגון התבגרות וזקנה, או צורכי זולת עצמי הנובעים מטלות חיים ספציפיות, כגון מעברים לסביבה תרבותית חדשה, התמודדות עם מחלה מתישה ועמידה מול המוות. ברוח זו אתען, האבל במאבקו על השבת עצמיותו לאחר הערעור בעקבות אובדן, זקוק לזולת עצמי ייחודי אותו אחנה זולת עצמי של אבל. זולת עצמי של אבל מסייע לאבל לשקם את הנרקיסיזם שלו. הם מחזיקים ומכילים את שברו, אמפתיים ולא שיפוטיים לכאבו, ומצוקתו ומשדרים תקווה ואמונה בכוחותיו, בהמשכיות החיים ובערכם. ניתן לקשר בין שלבי האבל הידועים לראייה זו. הלם, מהווה תגובה לקרע ביחסי זולת עצמי, העצימות מתערערת, האבל חווה חרדה או בלבול או דווקא התארגנות יתר נוקשה, ולעיתים קרובות הכחשה של המציאות הכואבת. חיפוש, searching, ייתכן שתגבר המשוקעות הארכאית בזיקה לזולת העצמי האבוד. זעקה, בכי, כאב נפשי ולא פעם גופני, ניסיונות שווא מיואשים ואו זועמים להשיב את נוכחותו המאשרת או האידיאלית והמרגיעה. התפוררות העצמי. כשהמציאותיות של האובדן הולכת ומתבהרת, חווה אדם רגעים של התפוררות העצמי. חרדה, חוסרנים, שינה תרופה, היפוכונדריה, בלבול ויגון עמוק. סטולור מכנה זאת בספרו Trauma and Human Existence. האבל מוצא עצמו גולה מביתו ההתייחסותי.
סטולרו חולק איתנו את חווייתו הכואבת לאחר מותה בטרם עת של אשתו דפני. אחרים נכוו לי כזרים, את עצמי חוויתי כלא מהעולם הזה, זר ומוזר. האחרים נראו שמחים ועסוקים בהנאה בשיחותיהם, את עצמי חשתי מת ושבור, קליפת אדם. תהום נפערה ביני לאחרים, הם לעולם לא יבינו אף את קצה חווייתי, הם חיו בעולמות שונים לגמרי. העמדה הבסיסית הנדרשת מזולת עצמי של אבל, היא הנכונות לקבל את העמדה שסטולרו ביטה. אם אתה או מישהו יקר ללבך חווה אובדן טראומטי, לעולם אל תחשוב או תבטא את המילים, עליך לעזוב את זה ולהתקדם. ובהתאם לעקרונות שבבסיס עבודה הזו, ובפרפרזה על דברי סטולרו, אינך חייב לעזוב את זה, אבל אתה יכול להתקדם. הבנת תפקיד הזולת שעבד בפונקציה שלו כזולת עצמי. האדם שעבד היווה זולת עצמי עבור האדם האבל. מרכיב משמעותי ביותר בתהליך הטיפול באבלים, חייב להבנתי להיות הבנה מעמיקה לתפקיד המסוים שהאדם שעבד מילא עבור צרכיו של האבל. הבנה כזו תסייע להבין הבנה מדויקת יותר של השבר והערעור המסוימים שהאבל חווה. לא זו בלבד שמותו של זולת משמעותי עלול לפגום ולו זמנית בהתמרה של קבלת חלופיות החיים. אלא אובדן זה עלול גם להביא לשבר, גם אם זמני, בגרנדיוזיות של הסובייקט. שבר זה מתבטא לעתים קרובות בהלקאה עצמית, על אי היכולת להציל את האדם שעבד. האדם מלכה את עצמו, לעתים קרובות גם נוטה לסגות בפנטזיות הצלה בדיעבדיות, לא רק. לעתים קרובות הזולת שעבד היווה מקור של רוגע וביטחון עבור הסובייקט, והנה זולת עצמי מועדר זה נחשף עם לא אנושיותו הפגיעה ובת התמותה, ואף יוצא מחיי האבל. בדיוק כמו בתהליך התפתחותי שבו פונקציות זולת עצמי ארכאיות, עוברות התמרה למבנים נפשיים אוטונומיים, כך חוויית המפגש והאינטראקציה עם הזולת עצמי של אבל, מוליכה להפנמה ממירה של פונקציה זו, כשתהליך זה אף מסייע להפנמה ממירה של הזולת עצמי שעבד. כפי שפרויד הדגיש את חשיבות ההזדהות עם האובייקט האבוד בתהליך האבל, כך אני סבור שבאמצעות ההפנמה הממירה, הזולת עצמי שעבד מותמר בנפש האבל לכדי מבני עצמי המספקים צורכי זולת עצמי. הזולת עצמי מתייצב ומתקבע בנוכחותו האלמותית, בליבו של האבל, באופנים מותרים שונים, וכמו כוכב צפון עבור נווד, הופך לנוכחות רוחנית, מודעת יותר או פחות, מנחמת ומרגיעה או משקפת, המעניקה לאדם תחושת ערך, כיוון ולחייו טעם ומשמעות. אהבתו הקונקרטית של האהוב האבוד משתקפת כמו אור בוהק מרחבי העולם, מזולתי עצמי חדשים ואחרים, נותנת לאבל לחוש אהוב ומוחזק, בעל עוצמה ואנרגיה, ובעל יכולת להעניק מאור זה גם לסביבה שלו. עבודה פנימית זו מתבססת לדברי קורט על עצמי שהתבסס טרם האובדן, מה שהוא קורא עם רצפטיביות לאינטרויקטים ספציפיים, ועל סביבה של זולתי עצמי אמפתיים, מה שאני קורא זולתי עצמי של אבל, המחזיקים ומכילים את שברו, ומשדרים תקווה ואמונה בכוחותיו, בהמשכיות החיים ובערכם. משקלם היחסי של שני גורמים אלה, עצמי מלוכד טרום טראומטי וזולת עצמי של אבל, ומשחק הגומלין בינם לא תמיד ברור. להבנתי האחד עשוי לפצות על היעדרו היחסי של השני, ורק קשב אמפתי לסובייקט האבל ילמד מה סייע בידו לשקם את העצמי הפצוע. מבחינה טיפולית, מטרת הטיפול באנשים אבלים משתנה להבנתי משמעותית ממטרתו התיאורטית לפחות של פרויד, שזה היה דקטקסיס של האובייקט האבוד, תפיסה המחייבת למשל דגש על ביסוס תפיסת המציאות של האובדן. או אפילו של קליין, תיקון ובנייה מחדש של עולם פנימי מאוזן מבחינת אובייקטים טובים ורעים. ניתן לומר ששתי עמדות אלה מדברות על הכרה בריאליה של המוות, דרך שחרור האני מעמדות ילדיות, המבוססות על תהליכים ראשוניים, או על פנטזיות ראשוניות לא מודעות. מול גישות אלה, מציב קורט בפני המטפל דרישה להפעלת אמפתיה, ולא תיאוריה, כדי לזהות את מצב ומעמד ההתמרה של קבלת חלופיות החיים אצל האדם האבל. כך ניתן לזהות אם הושגה יכולת זו, והאובדן ירער אותה זמנית וקיים צורך לבססה מחדש, או שיכולת זו מעולם לא התהוותה. מאחר שתהליכים התפתחויים או שיקומיים מאפשרים רק במרחב של מטריצת עצמי, זולת עצמי,
תפקיד המטפל הוא ליצור מרחב כזה, או לזהות אם קיים מרחב כזה בחיי מטופל. על המטפל להשאיל את עצמיותו כזולת עצמי של אבל, או כזולת עצמי חלופי, זמני, הנותן הכרה אמפתית לכאב הרב של האבל ולגודל האובדן שחווה, ובה בעת מחזיק עבורו בתקווה ובחיים. על המטפל לגלות הבנה וקבלה למשאלת המוות הנפוצה כל כך, המתבססת לעתים קרובות על הפנטזיה להתאחד עם המת, לרגשי האשמה והבושה על כישלון הגרנדיוזיות, ולתחושת השבר נוכח התמוטטות זולת עצמי מועדר. בהקשר זה אני מבקש להזכיר כמה אמירות של קרנברג במאמר מרגש שכתב על אבל, זמן לא רב אחרי שאשתו נפטרה. את המאמר הוא מתחיל בספקות עמוקים שנקבו בו לאחר מות אשתו, באשר להנחות יסוד פרוידיאניות וקלייניאניות מסורתיות בנוגע לאבל. הוא מתאר אנליזה שאותה לתחושתו היה מנהל אחרת לאור חוויית האבל שהוא חווה ולאור השגותיו. פירושיו נוכח תהליך האבל העמוק והכואב של מטופלו, התמקדו באבלו הבלתי גמור על אמו ועל האמביוולנטיות ורגשי האשמה שלו. לפירושיו לא הייתה השפעה מרפאת של ממש, והמטופל הקפיד לשמר בתוכו, במוסתר, דיאלוג מתמשך עמוק ומשמעותי עם אשתו המתה, כשבחווייתו הוא מעניק לה את כל האהבה שהוא חש שלא העניק לה בחייה. לאחר 3 שנים התאהב ובסופו של דבר ניסה לאישה, כשיחסי האהבה העמוקים עימה כללו ניסיונות תיקון של יחסיו עם אשתו המתה. אילו ניתנה לו הזדמנות נוספת, אומר קרנברג, היה משנה את יחסו למטופל. נותן מקום משמעותי ולגיטימי הרבה יותר לאבלו העמוק והמתמשך, ולהמשך נוכחותה של רעייתו המתה בחייו, כמו גם לצורך להחיות בהעברה יחסים אלה. קרן מגלה שככל שיחסים בין האבל לבין הזוג המתה היו טובים יותר, כך חוו השורדים רגשי אשמה וצער עמוקים יותר על פספוס, על תהליכי יצירה שנגדעו, על מטרות ואידיאלים משותפים שלא הושגו. רבים מהאבלים חשו סיפוק רב כשעלה בידם לתקן משהו מאותם פספוסים בחיים שלאחר האובדן. הם חוו את הנפטר שמח בהישגיהם וגאה בהם. קרנברג מסכם שמדובר אכן בהזדהות עם הנפטר ובטרנספורמציה של האני בעקבות זאת, כפי שפרויד סבר. אולם בשונה מהשקפתו של פרויד, היחס העמוק והייחודי עם הנפטר מתמיד, בא בעת לפעום בנפשו של האבל. קרנברג מסכם, והאמירה המרכזית שלי בהרצאה הזו מתאימה לכך, שעל האבל להתנתק מהנבקר ולבחור בחיים, ובו בזמן ליצור מבנה נפשי של חיבור עמוק ומתמשך בינו לנפטר, שבמושגי הופך לזולת עצמי אידיאלי, המעניק לאבל שלווה, כוח ויכולת לשוב ולאהוב, וזוכה להיות צרור בצרור החיים לעד. קורט מרחיב לגבי תפקידם החשוב של זולתי עצמי עבור הנוטה למות. במקום להתרחק ממנו, קורט מדבר על ההתחברות לשלב זה של הקיום, ופונקציית הזולת עצמי של הקרובים המשדרים אמפתיה, אפילו הערכה, להתמסרות הגוסס לשלב זה של חייו, מותו. כך יחוש הנוטה למות נראות ואישור, חוויה שתעניק לו כוחות ויכולת להשלים עם הפרידה. ניתן להבנתי ליישם גישתו זו גם על טיפול באבלים. במקום בו קורט נתן לגיטימציה לנרקיסיזם, אני סבור שגישתו נותנת במהותה לגיטימציה לאבל ולגעגוע המתמשך לאובייקט האבוד, וזה גם תפקידו של המטפל, להוות עד אמפתי לאובדנו של האבל, להעניק לגיטימציה ותובנה למגוון התחושות תהיינה אשר תהיינה שזה חווה סביב אובדנו, לשדר הערכה ואמונה ביכולתו להמשיך בחיים, וקבלת העובדה שהאובייקט האבוד יהווה נוכחות תמידית בצרו החיים, משהו שניסה איתנו לנצח, שאנו מוצאים בו נחמה וחיזוק ולעיתים אידיאל. אני אביא דוגמה קלינית קצרה. גלית שקלה את הבת המתבגרת עם מחלה זמן מה בטרם פנייתה. בפנייה עיניה כבויות, גון פניה אפרורי, קמטים עמוקים וחדים חרושים בפניה. גופה כמו רובץ בקורסה עייף ומובס. קולה חלש, מונוטוני, צרוד, היא מעשנת כבדה. עיניה יבשות, אומרת שאינה מצליחה אפילו לבכות. מספרת שמתקשה להירדם על אף כדורי השינה, שמרבה לריב עם ילדיה, וחשה מרוחקת כעוסה על בעלה המטביע את עצמו בעבודה.
טוענת שאין טעם לחייה והייתה רוצה לא להתעורר. ילדיה צרחו עליה שהם אינם מוכנים לאבד גם את אמם, שתלך כבר לטיפול, וכך לבסוף הגיעה. לא מאמינה שיצא מזה משהו. חוויתי אותה מיוסרת, מכווצת, כעוסה, כפואה וחסרת תקווה. עם התקדמות הטיפול מתברר שגלית חוותה אובדנים נוספים בעברה, משמעותיים. היא מתקשה לדבר, לוחשת בצרידות, נימתה כעוסה ומרירה. לרגעים אני חווה אותה מתנסת והודפת. חשבתי שייתכן שאישה מיוסרת זו, מתקשחת ומשתבללת, נוכח האיום לפגוש שוב באדם שיתקשה לחוש אימה את יסוריה, שיבקר את מצוקתה הלא נגמרת, שיצפה ממנה כבר לצאת מזה, שלא יחזיק אותה בהתמוטטותה. אני מתכוונן לכאבה, למצוקתה העצורה, מוצא עצמי מהרהר באימה באובדן ילד, אובדן ילדיי. חושב על חרדתה הנוראה להתמסר, לאיסורים שאין להם שיעור, למסע הטיפולי, לי. בראשי עוברות מילות השיר "Cry me a river". מדמיין אותה חרדה לטבוע בנהר הדמעות הסחור בתוכה. לטבוע ואולי גם להטביע ולהיוותר לבדה. את את, במרחב השקט והנוכחות הקשובה והבלתי מבקרת, גלית קצת מפשירה, מתחוללת בנביעה, מבקשת להוסיף פגישה שבועית, שוקלת אנליזה. אסוציאטיבית קצת יותר, מרשה לעצמה. אני מוצא עצמי בעיקר קשוב, שקט, מהדהד לעתים את כעסה, שלהבנתי נובע מכאבה הנורא ומחוסר העונים שאותה חובה, ולעתים את כאבה, לעתים את שריונה ולעתים את יגונה. מוצא עצמי אומר שאני לא יכול לעלות על דעתי כאב נורא יותר, ומטביע ביגון יותר מאובדן של ילד. גלית בוכה לראשונה מאז הכרנו. אני חושב שאולי מתחיל להתהוות איזה שביב חוויה המאפשרת התמסרות והיפתחות. בדמיוני אני רואה אותנו עומדים יחד על שפת קבר. מתהווה תנועה כמעט תת-ציפית בין הכיפאון המכווץ, הכעוס והעודף, לבין רגעים של אפשרה, של עצב, של דמעות. לעתים שיחה, לעתים צעקה, לעתים דממה. מספרת על הבת, על רגעי השמחה ורגעי הייאוש, על גן הילדים, בית הספר ובית החולים. דמעות, לעתים גם בעיניי. גלית מבקה את אובנניה, ובהמשך גם את אובדן הילדה המאושרת שהיא עצמה לא זכתה להיות. האם אכן לגיטימי להתאבל, להפנות את הגב לעולם ולהתעטף בכאב, לא להיות נחמדה, אמהית, מינית, אנושית? האם מותר לזעום על מר גורלה, לסנוע את אלוהים שבצילו גדלה, לרצות למות? לרגעים אני שוגה בתגובה זו או אחרת, או בחוסר תגובה והחיבור ניתק. האם מישהו שלא היה שם יכול להבין, האם בכלל אכפת לי? לעתים מתכווצת ונאטמת, ובסופו של דבר משתפת בקנאה היוקדת. בי, שיש לי בוודאי ילדים יפים, מוצלחים, חיים, כל כך חיים. נעלמת ונעלמת באיגונה ובזעמה. אני שקט, אומר שאכן קשה להאמין שמישהו שלא היה שם יבין. שלעתים חווה אותי בעולם אחר, מנותק, רחוק, את עצמה קבורה לבדה כמו ביתה בבור חשוך. היא מתארת ילדות אומללה, הרגישה מודרת וחריגה. חוותה את הוריה כקרים ומרוחקים, עיוורים ומתנקרים למצוקתה ובדידותה. התקשתה בלימודים ונמשכה יותר לתחומים אחרים. מאז שזוכרת את עצמה, ליוו אותה מחשבות אובדניות. בהמשך מתבררת היסטוריה טראומטית ברקע המשפחתי, כשאימה מוסכת ומדוקת. היא אינה זוכרת ולו מבט אחד של התפעלות. בהמשך למדה דברים מסוימים, לא סיימה אותם, הכירה את בעלה ונישאו. בהמשך עזרה אומץ ולמדה תחום מסוים, וזאת בניגוד לכל החששות, החרדות והיעדר האמונה העצמית. אולם כל זה נקטע בשל רצף טרגדיות שפקד אותה. עתה תתבהרה נקודה מרכזית. לפי תחושתה, הרי מרגע לידתה ואולי אף לפני כן, ראתה גלית בביתה זולת עצמי מועדר. בתחושתה היא היחידה בחייה שאהבה אותה ללא תנאי. בעיניה ראתה הערכה ואהבה. בנוכחותה חשה עצמה רגועה ושלמה, ראויה, יפה, מיומנת, טובה. כן, היא יודעת שאחרי מות קדושים, אך זו חווייתה. בניגוד למה שהרגישה סביב הולדת שאר ילדיה וגידולם, עם ביתה סבורה שחוותה חוויה מתקנת, מרפאת. יחד הבנו את גודל השבר, כשחוויה זו התרסקה עבורה עם מותה של הבת. מצוקתה קיבלה תובנה הולכת ומדייקת. בחווייתה עמוד התווך המרכזי, אם לא הבלעדי לעצמיותה הרופפת, התפורר ועבד.
היא נותרה בודדה ומללה ומעורערת, כשבדידות ילדותה חוזרת ומשתחזרת. בעברה החלה לחוש שאני קשוב, נוכח, משתתף, נוכחות זולת עצמי של אבל, מעניק פשר ליגונה, מכיל את הייאוש ושומר את התקווה. אומרת שקיבלתי את פניה ושהיא קיבלה פנים. פניה אכן קיבלו עת עת גוון חי יותר. יותר ויותר מתחברת לדברים שאמרה ביתה תרם אותה. לפיהם היא מצווה על אימה להיוותר בחיים, לחבק את החיים, כשהיא מבטיחה לה שהיא תמצא שלווה ותשמח בשמחתה. היא תחייך אליה מלמעלה. לראשונה בטיפול העזה לראות ממילים אלה מסר אמיתי, מאפשר ומשחרר. גלית פוקדת את קברה, משוחחת איתה, מספרת לה את קורותיה. היא חובה משאלה לפיוס, עם עצמה, עם אובדניה, עם כאבה ועם האחרים בחייה. עשיית שלום והשלמה. מספרת על סדק ברצפת הבית. עצוב לה. זו בדיוק התקופה בשנה בה ביתה החלה את ימיה האחרונים. חייה יותר טובים עכשיו, אך מדי פעם, כמו עכשיו, אני אומר, יש סדק לא צפוי המתהווה בקרקעית הלב, ועולים משם כאב, דמעות וגעגועים. כן, בדיוק, בוכה בשקט. אני מקווה שעד יום מותי אמשיך לחוש את האהבה הגדולה שאני חשה לביתי. אמנם אהבה חד סטרית אך בכל זאת. אני מרגישה שלקחתי את כל האהבה שלי לביתי, ואני נותנת אותה לחלקים חלקים לאחרים. אני אומר, כמו הורים שתורמים איברים, ואלה ממשיכים לחיות באחרים, את תורמת לעולם את האהבה הגדולה שבך. נכון, והיא בוכה. מספרת חוויות טובות ואהבה שמקבלת סביב עיסוקה. על מה אתה חושב, אני, על איך שאת מצליחה לטפס מהקבר של האלבון, הכעס, הקנאה, המוות, ולחוות ולתת כל כך הרבה אהבה בחיות סביבך וגם לעצמך. הלוואי שיכולתי לתת יותר. אני עדיין חשה אלבון ופגיעה, אבל פחות. לראשונה מזה שנים היא חוזרת להשקיע בקשרים. מנסה לשוב ולהתקרב לילדיה, על העדפה את ביתה ועל נטישתם באבלה. לבעלה, להוריה, מנסה לחפש דרך של סליחה וחמלה אליהם. היא מקפידה לעשות דברים איתם, נפגשת איתם כל שבוע. מרגישה שכעסה פוחת. מתעמקת יותר ויותר בעיסוקיה. בחלומותיה הבת שאיננה מרחפת לה למעלה, צרורה בצור החיים. היא תחסר על הנצח, אך במקביל מתאפשרת בחייה של גלית יצירתיות ויצריות, כשהיא מרשה לעצמה לחיות ולאהוב, אולי בזכות הנוכחות הנעדרת של הזולת עצמי, שהוכיה בטיפול, והפעים והבהיר בתוכה אש של חיים. תודה רבה. שי, תודה. טוב, אם אתם רוצים, אתם יכולים להתייחס. כל תגובה שאתם רוצים, כל התייחסות, לשאול, להגיב. אני יודע שיקח קצת זמן. עכשיו תיקחו בחשבון שפעם זה גם מוקלט. רק איזו שאלה קטנה, כי אתה הגשת את הנושא של צרורה בצרור החיים, ולא יודע אם הדגשת את זה פעם, אני יודע שיש לך תפיסות שונות לגבי המשמעות של המשפט הזה. אתה רוצה להגיד לזה משהו? קורות הרעיון הוא להחזיר את הנשמה לאלוהים. ואני חשבתי שאפשר לחשוב על זה כצרור בצרור שלה, נשמה שלה, נשמה שלה. כל מכם, מי שאיבד, מישהו יודע שהמישהו הזה ממשיך לחיות בכוחנו בכל מיני צורות. שזה צרור החיים. האמת שזה משמעות שאני תמיד חשבתי, זה צרור בצרור שלנו החיים. ומסתבר שהמשמעות האמיתית זה צרור בצרור החיים שבעולם האחר. זה גישה באמת שונה. תודה שי, אלן. אני חושבת שזה נושא כל כך חשוב ובלתי ננגע. ומפחיד לגעת בו אפילו כאן אולי. ואתה לוקח אותו ואתה עושה ממנו משהו אפשרי. משהו שאפשר, ככה אני הרגשתי, שאפשר להכיל, אפשר לשמוע, אפשר לאבד בתוכי. נושא שהוא כל כך באמת הכי מאיים עלינו.
אז תודה. מאוד התחברתי לדברים שאמרת. אני עובדת במרכז טיפולי לחול הסרטן, ובעצם אנחנו עוברים את התהליכים האלה עם האנשים שם, וגם חלקם חוזרים, זאת אומרת המשפחות חוזרים אחר כך לפעמים ככה לדבר, או ככה אפילו היום ככה איזה מישהו הגיע ורצה רק להסתכל, רק לגעת במקום שאשתו הייתה שם. ובאמת זה מורכב מאוד להיות זולת עצמי של אותם אנשים בתהליכים האלה, וגם בני המשפחות שלהם, שזה באמת, או הילדים שמאבדים את ההורים פתאום, או הורים שמאבדים ילדים כמו בתיאור שלך, באמת מאוד. אני חושבת שאנחנו כמטפלים עולים המון, המון רגשות מאוד מאוד לא פשוטים, המון כעסים, המון חוסר אונים מול הדבר הזה. ומצד שני המון תחושה של שאתה רוצה להיות שם איתם במקום הזה, לבות אותם ולהיות איתם בתוך התהליכים שהם עוברים, ואפילו ברגעים המאוד מאוד קשים, זאת אומרת על סף המוות, בתוך הבית חולים, בשניות האחרונות, ברגעים האלה שזה מאוד מאוד קשה רגשית להיות שם, ולדעת שאין לך גם שליטה על כל מה שקורה. אתה לא יכול לרפא אותם, אתה לא יכול, אבל זה כל הזמן, זה התבוננות שאנחנו כל הזמן מתבוננים עליה כצוות, כמטפלים, כמקום הזה. כן, תודה, היה מעניין. אני אגיד שזה הדהד אצלי, את אחי הקטן נהרג לפני יותר מ-20 שנה. והמון, זה נתן שמות להמון דברים, אתה יודע. וזה נתן, ההרצאה נתנה שמות להמון דברים שהתחברה לי הרבה דברים שחוויתי, ואני אגיד רק שניים. אחד זה הדבר שאני קראתי לו, שתמיד הייתה לי תחושה שיש כוכב ששומר עליי, ופתאום אתה כבר לא חי ביקום שבו יש כוכב ששומר עליך, ואתה גם לא חלק מבני האנוש האחרים. כל העולם האחר, אתה לא חלק ממנו. זה יקרו. בתקופה, בתקופה הראשונה, בכמה שנים הראשונות, אבל בהתחלה זה מטורף, הפער הזה בין העולם שממשיך לבין זה שאתה לא חלק. והדבר השני, שבשנים אחרי כן, פתאום הייתה תחושה שאני הרבה יותר ממה שהייתי קודם. שהמון נכויות שהיו באחי הקטן, ולא היו בי, כן? כי בו היה כל מיני דברים שלא היו בי. שפתאום אין לך ברירה, כאילו, אתה נהיה גם הוא, ואתה הרבה יותר מה שראית קודם. אפשר לשמוע עוד את הבכי. גם רציתי להגיד תודה על ההרצאה, שהיא הייתה באמת, דיברת על המוות כביכול, לא כביכול, דיברת על המוות, אבל החוויה שהייתה לי שכמו מעיין נובע אתה, ובעצם היה משהו מאוד של חיים בהרצאה שלך, וזה, אני חושב שזו חוויה נורא מרגשת, כי באמת העניין של פרויד, ואני חושב שיש לפעמים אנשים, אני רואה, אני גרה ברמת השרון, ואנשים מעבלים, מנציחים את הילדים, את הבנים, יש לנו מרוץ, כל מיני נופלים. וכאילו, אם אני מסתכלת באמת
עין ביקורתית או עין ריאליסטית, אז אתה חושב כאילו מה הסיפור הזה כאילו. אבל אם אני חושבת בעין שלך או במבט הזה, זה באמת, אנשים חיים את זה בשיא השלמות שלהם, ובאיזשהו אנרגיות שאם אתה חושב רק ריאליסטי או בעניין הריאלי, זה באמת, זה יכול לעשות שמות, כאילו, וזה משהו נורא נורא ביקורתי. אז אני חושבת שכל הקול הזה נורא חשוב. אני מסתקרנת, אני לא יודעת כמה אתה מוכן לשתף, אבל כאילו, איך התחלת עם זה, איך גילית את קוט, כי אני במקרה מהפסיכולוגית העצמי, ואתה לא מוק, כאילו, אתה לא מהאנשים ש... לא יודעת, זה מעניין אותי לשמוע איך אתה הגעת לזה. אם זה אפשרי, א', ב', אני חושבת שהמושג של גרוסמן לגבי נופל מחוץ לזמן, זה מושג שהוא נותן המון המון, ואתה גם דיברת על זה בהרצאה בכמה מקומות, זה מושג נורא חשוב, שהכניס את החוויה של האבלות באמת לאיזה ספירה אחרת, ועם המון קבלה לשם. ומצד שני, יש גם את העניין של החיים, איך שאתה אומר, שאנשים עושים מהחוויה של המוות, עושים איזשהו פרויקטים מאוד מרשימים, ויש הרבה כאלה היום שעושים משהו שבאמת מוציא אותם להרצות אחר כך לאנשים, כאילו באמת עושים באמת איזה שינוי מאוד מהותי מהחיים. עוד עניין שרציתי לדבר על הגעגוע, כאילו אני חושבת שהגעגוע הוא אחד הדברים שקשה להעלות את המת, זה בגלל הגעגוע. להעלות זיכרונות, כי הגעגוע, זאת אומרת, האפשרות להתגעגע זה להעלות את הכאב. כשאתה מתגעגע, אתה גם מעלה את החסר. אז לפעמים יותר נוח לא לזכור ולהישאר עם איזשהו נתק. מעניין אותי איך אתה עובד עם החלק הזה של הגעגוע, כשיש אנשים כאלה. ועוד שאלה קטנה, לגבי לידות שקטות, שזה בעצם מת שהוא... הוא חי ומת, כאילו, ולפי היהדות אפילו אין, לא אמור היה לקבור, ועושים קברי, היום יש לזה מודעות גדולה, וכן עושים קברים, ויש תקסים, אבל כאילו, עד לא מזמן, זה היה כאילו, זה לא יודע, כאילו, אם זה לא 30 יום, אין לו נשמה בכלל. זה גם נושא שככה עולה היום מאוד בתודעה שלנו, לא... תינוקות האלה שמתים וכל מה שקורה לאימא על האובדן הגדול. תודה. טוב, אני חושב שאני לא אוכל לענות על כל השאלות. אני חייב להודות שאפילו לא כל כך עלה בדעתי תקסים, רעיונות דרמטיים שעושים לזכר אנשים וכולי, שזה כמובן משמעותי וטוב וחשוב וכולי. אני מדבר יותר על לכל אלה מכם שאיבדו אנשים בחייהם, והמבוגרים יותר מן הסתם מישהו מההורים לא את שניהם. אני מדבר על הנוכחות התמידית שלהם בחיים. אני חושב כל יום, מספר פעמים ביום, על הוריי בצורה זו או אחרת, שמתו לפני לא מעט שנים. אני מדבר איתם, אני צוחק איתם, אני נזכר בהם, אני מסתכל בתמונות לפעמים, אני מאוד עסוק בימי ההולדת שלהם, אני זוכר, וזה מלווה אותי, ולא לא רק בכאב. זה המשפחה שלי. והם שם. וזה מאוד משמעותי. אני לא חושב שהגעגוע בהכרח הולך עם משהו שרוצים להשתיק אותו או לסלק אותו. זה גם סוג של נוכחות. כן? אין דבר יותר שלם מלב שבור. יש משהו בגעגועים האלה שהוא נוכחות. והאנשים המתים האלה הם חלק חי מאוד מחיינו. לאורך כל חיינו. שלא לדבר על כל השאלות של חיים ומוות שמתעוררים אחר כך לגבי החיים שלנו עצמנו. שבאיזושהי נקודה בחיים זה מתחיל להטריד. אתה מתחיל להבין שגם אתה, מתישהו תגיע לשם. אז
אז אני לא מדבר לך, הטקסים הם יפים, בסדר גמור. אני גם הולך לבקר בקבר, ויש אנשים שאומרים, מה פתאום, מה הטעם, אין שם אף אחד, אין שם שום דבר. אני מבין שאין, שזה ככה, אבל אני נותן לזה משמעות. זהו. אני חושב שיש לי עוד משהו להגיד לגבי זה. היי, תודה על ההרצאה, היא הייתה מאוד מרגשת. אני רציתי לשאול אם תוכל להגיד כמה מילים על אבל בגיל מאוד מאוד צעיר, לפני השלב המילולי ולפני זיכרונות. תודה. לא, צר לי, אני לא, זה לא תחום שאני מתמצא בו. ואני מניח מהשאלה שאת כן. מה? כן, בוודאי, אני עובד למשל עם ניצולי שואה שהיו ילדים בשואה, שאין להם שום זיכרון מודע למה שהם חוו. כן, אז בוודאי, יש את החורים ואת החללים הפנימיים ואת האובדן ותחושת האובדן. ללא מילים, ללא ידיעה, כמו מצבים טראומטיים שאין להם מילים. בהחלט. אבל אז עובדים עם הילד, עם הילד שבמבוגר, לא בהכרח, אני לא עובד עם ילדים. אבל את מעלה נקודה כנראה חשובה, איך ילדים חווים אבל עד בגיל מאוד מאוד צעיר. כן. את עובדת עם ילדים. אז את רוצה לספר מילה? זה אולי קצת נוגע לשאלה על, על מוות שקט, נכון? יש בכלל שאלה של ההמשגה קודם. ו... תודה. תינוק שלא לא בוכה אחרי הלידה. נכון. אני רק התחברתי דרך הקושי להגדיר, הצורך לתת איזושהי הגדרה. עובדה שהייתה השתקה של זה והתנקרות לזה במשך שנים רבות. כן. לא נתנו שמות לילדים מאוחר.
גם על ילדים שהיו ילדים בשואה, אומרים, הרי בן כה לא זוכרים כלום, אז מה הבעיה? הם בסדר, הם יהיו בסדר. והם אולי בסדר במובנים רבים, אבל גם כואבים מאוד במובנים אחרים, ועם כאב מאוד מוזר, מין כאב פנטום כזה, של דברים שהם לא יודעים אותם במודע, שאין להם צורה וזיכרון. שי, תודה רבה, תודה לכם.